בסרטון הזה אני אדבר על שיטות טבעיות להורדת כולסטרול ללא צורך בתרופות. הסרטון הזה הוא חלק מסדרה של טיפים להורדת כולסטרול. אני אלון מרבר, נטרופט מוסמך, כבר 14 שנה מטפל בקליניקה, בין היתר בהורדת כולסטרול, והתוצאות מדהימות, אפשר לגמרי להזן את הכולסטרול. אז בואו ניכנס לתוך ההסבר ראשוני, קודם כל מה זה כולסטרול. כולסטרול הוא חומר שהוא חיוני לבנייה של התאים של הגוף שלנו. אנחנו לא רוצים להוריד את הכולסטרול לאפס. כולסטרול שהוא נמוך מדי זה גם לא מצב תקין. מצד שני, כולסטרול בכמויות גבוהות מדי, כמו שמאוד נפוץ בעולם המערבי, בעידן הנוכחי, הכולסטרול הזה נבנה בכלי הדם ויכול לגרום למחלות לב, תופעות כמו שבץ והתקפי לב. למעשה, מחלות לב הם הגורם השני, גורם הסיכון השני לתמותה בעידן המודרני. והכולסטרול הזה בעצם הוא חומר חיוני לבנייה של רקמות והורמונים בגוף, הוא בונה את התאים, את הממברנות של התאים. כ-75% מהכולסטרול מיוצר על ידי הכבד שלנו, וכ-25% נכנס לגוף דרך המזון. זאת אומרת, מזונות כמו בשרים, מוצרי חלב, ביצים, כל המזונות האלה שיש בהם כולסטרול, ברגע שאנחנו אוכלים אותם, נספגים דרך המעי ומעלים את הרמה הכללית של הכולסטרול בדם. היום אנחנו לא נדבר על ה-75% האלה, כי הטיפול באותם 75% שמיוצרים על ידי הכבד, הם טיפול נכון בכבד. על זה אני אפרט בסרטון אחר. היום אני רוצה לדבר על ה-25% שנספגים מהתזונה. יש לנו רכיב במזון שנקרא פיטוסטרולים. פיטו מהמילה צמח, וסטרולים אלה אותם מבנים כמו בכולסטרול, שבונים את הממברנות של תאים אצל בעלי חיים וגם אצל צמחים. אותם פיטוסטרולים, כשאנחנו צורכים אותם מהמזון, הם מתחרים עם הכולסטרול במעי או מפחיתים את הספיגה של הכולסטרול, וכך ככל שאנחנו נצרוך עד רמה מסוימת יותר פיטוסטרולים, פחות כולסטרול יספג מהמזון, ואנחנו נוכל לראות את זה בבדיקות הדם לאחר משהו כמו 3 חודשים, זה יתבטא בירידה ברמות הכולסטרול בבדיקת הדם. אז אילו מזונות מכילים פיטוסטרולים? אז כמו שאפשר לראות פה בטבלה, בעיקר קטניות, שזה אומר פולי סויה, גרגירי חומוס, אפונה, עדשים, יש פיטוסטרולים גם באגוזים שונים, אם זה בשקדים, פיסטוקים, ויש גם שמן זית, שמן סומסום. אז הטיפ הראשון בעצם לצרוך כמות יפה של פיטוסטרולים במהלך היום, וזה אומר לפחות, בוא נגיד, חצי כוס עד כוס של איזושהי קטנייה כמו שועית, עדשים, טופו, ואם תנסו את זה במשך 3 חודשים, אני בטוח שתראו ירידה ברמות הכולסטרול, גם בלי לעשות שום שינוי אחר בתזונה שלכם. טיפ שני להורדת הכולסטרול הוא פשוט להפחית צריכה של אותם מזונות שמכילים כולסטרול. נכון שזה רק 25% מסך הכולסטרול בגוף, אבל עדיין זה יעזור לשפר את המדדים. זה אומר להפחית בשרים, מוצרי חלב, ביצים, לצרוך יותר מזון צמחי שעשיר בסיבים, פיטוסטרולים, שעוזרים להפחית את כמות הכולסטרול שנספגת במעיים. זהו, זה הטיפ של היום. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב פה למטה ואני אשמח לענות. מוזמנים להמשיך לעקוב, ללחוץ על כפתור הלייק אם קיבלתם ערך מהסרטון, וכשיגיע הסרטון הבא מוזמנים לצפות. נתראה בסרטון הבא.